לכולם. היום אני אבצע הדגמה של איך לבקע קוקוס צעיר בעזרת מצ'טה. לאחר הביקוע אנחנו גם נכין מזה משקה לא בריא במיוחד עם המרכיבים האלה. שוקולד אורגני נע כאן, אספר לכם אחר כך איפה אפשר להשיג את זה. רום של חוואנה ותמרים, ונעשה מזה מעדן שוקולד טעים. נתחיל מלבקע את הקוקוס. אני מתחיל מלהוריד את החלק הקשה הזה, חושף את הקליפה החומה שמתחת, ככל שעושים את החלק הראשון יותר ביסודיות, יותר קל אחר כך לבקע את הקליפה החומה. זו הקליפה החומה. כאן אני אתן מכה חזקה עם המצ'טה. אגב, לא חייבים לבקע את זה ככה, אפשר להשתמש במברג ופטיש. כמה מכות מכוונות היטב מלמעלה, וזה החור יהיה מספיק בשביל לשתות את זה עם קש. אחר כך אפשר לחתוך את זה ולהוציא גם את הבשר, ואני אראה לכם מה אני עושה אחרת. אז כן, עכשיו אני מכוון את זה פה, נותן מכה חזקה בחלק הזה, וביקענו את הקוקוס. כן, אירה מנגבת את הקוקוס שהשפריץ עליה. תודה לאירה על ההסרטה. המצלמה עדיין בסדר, אני מקווה? כן. זה הקוקוס. אוקיי? עכשיו אנחנו הולכים לרוקן את תוכנו לתוך כוס מדידה. מצמידים אותה ככה, ואז במהירות מעל הכיור. יש לנו הרבה מים, נראות כמה. עכשיו יש טיפה שאריות של הביקוע, אני משתמש במסננת על מנת לנקות את זה. אוקיי, ועכשיו אנחנו נשתמש במרית גמישה כזו על מנת להוציא את כל הלבן בקלות. אז אני בעצם מכניס את המרית הזאת בין הקליפה הלבנה לבין החלק החום, בין הקליפה החומה והבשר הלבן של הקוקוס. זה ממש יוצא בקלות, זה אמור לצאת בחתיכה אחת. לפעמים הקוקוס הוא קצת יותר צעיר, ואז הבשר יותר רך, יותר דקיק, יש יותר מים, פחות בשר. זה איפשהו באמצע עכשיו. אתם רואים, הכל יוצא בחתיכה אחת. יש עוד קצת שאריות שאחר כך אני אוציא עם כפית. אני קצת מוריד את השאריות קליפה שיש. לפעמים יש חלקים של הקליפה הקשה, אבל זה קצת פחות נעים, אז אני משתמש בסכין ומוריד את זה. וזהו, עכשיו אנחנו נוסיף קצת תמרים ברי דבש מעולים של קיבוץ סמר, מומלץ בחום. קצת רום, אם כבר אנחנו עם קקאו ושאר רעלים. זה הקקאו שהכנו, יש פה הרום זה בערך 3 כפות, הקקאו זה בערך 3 כפות.
בצורה מדויקת. ועכשיו אנחנו נפסיק רגע את הסרטון ונמשיך אותו כשזה מוכן לחסוך לכם את הכאב אוזניים. אז נתראה בקרוב. טוב, אז יצא סבבה, אבל קצת מריר, אז אנחנו הולכים להוסיף עוד 2 כפות של זה קוקונט קריסטלס, זה בעצם סוכר שעשוי מגזע עץ הקוקוס. אז אם כבר אנחנו בקטע של קוקוס היום, אנחנו נוסיף עוד 2 כפות של זה, בנוסף לתמרים שהיו לנו כבר בפנים. אמור להיות בהחלט מספיק. אחלה מוצר, להשתמש במידה, אם כבר רוצים להמתיק, זה ממתיק בריא, יחסית. ועכשיו אנחנו עוד פעם נפסיק, על מנת למנוע מכם כאב אוזניים. טוב, אז יצא סבבה לגמרי, אם אתם רואים את הצבע היפה הזה של השוקולד. אנחנו הולכים לטעום את זה עכשיו בשידור חי. זהו? ירה? לחיים? מעולה. טוב, אז תנסו בבית, תהנו, בתיאבון, ונתראה פעם הבאה.